אומיקרון הוא וריאנט קורונה מדבק ביותר. שימרו על עצמכם. עטיית מסכה היא הדרך להפחית הידבקות. חובה לעטות מסכה בחללים סגורים, בתחבורה הציבורית ובחללים פתוחים ששוהים בהם יותר מ-50 איש. לאוכלוסייה שבסיכון מומלצת מסכה בכל מפגש. שימרו על מרחק והימנעו מהתקהלויות ככל האפשר. עבררו את חללי הבית, הכיתה והמשרד, וכמובן, לכו להתחסן. מרגישים תסמינים? הימנעו מחשיפה וגשו להיבדק. רק יחד נתגבר על הגל החמישי.